שלום לכולם וברוכים הבאים למסתורין הפרק הראשון, והיום גרביטי פולס. כולם חושבים שגרביטי פולס סתם סדרה עם דברים מטומטמים, אבל מה שאתם לא יודעים שיש שם דברים מסתוריים. אם תסתכלו על זה תראו שרשום שמשהו שאתם לא מבינים. מה שאתם רואים שם זה מהפרק הראשון של הסדרה, רשום שם ברוכים הבאים לגרביטי פולס. אתם חושבים שאני סתם אומר, אבל זה לא, אני לא מספר איך. עכשיו נדבר על ביל. ביל המשולש שיש לו עין וכובע, אבל לא ראיתם אותו בעבר? זה משטר של דולר, יש שם פירמידה ומעל הפירמידה משולש עם עין. 70% שהיוצרים של גרביטי פולס לקחו את המשולש מהשטר של הדולר ושמו לו כובע וקראו לו ביל. זה מהחדר של דיפר. למה בחדר שלו יש בחלון ציור של ביל? את זה עוד אף אחד לא יודע. אז תודה רבה שהייתם איתנו להיום. עוד מעט נמשיך עם חלק 2. להתראות.